מה הייתי עושה אם הייתי מתגרשת ויש ילדים בתמונה שממש לא בא לי לשרוט אותם בגלל הגירושים? אחד, זוכרת שהוא אבא שלהם לנצח ואני אמא שלהם לנצח, ואת המלחמות אני משאירה בחוץ, מחוץ לילדים, כי מי שמפסיד מזה זה רק הם, הילדים. מוצאת את הדרך לתקשר עם האבא, בין אם זה במייל, בין אם זה הודעות או יונת דואר, זה ממש לא משנה. מה שמשנה הוא שהתקשורת תהיה בנושא הילדים כדי להשאיר אותו כמה שיותר מעורב. 3, במידה והילדים יהיו גם אצלו, אני מדגישה להם שעכשיו יש להם את הבית שלהם עם אבא ואת הבית שלהם עם אמא. אני מסבירה להם כמה שניתן, מתי הם יהיו ואיפה, ואני מדגישה שהם יוכלו לקחת לבית שלהם עם אבא משחקים שהיו רוצים שישארו שם באופן קבוע. תראה לי לתת להם תחושה כמה שאפשר של ביטחון ויציבות. 4, לוקחת הדרכת הורים. התקופה הזו לא פשוטה. הילדים חווים משבר, גם אם נדמה לנו שזה הדבר הכי סבבה בעולם ועבר חלק. המשפחה שלהם השתנתה, וגם אם האבא לא מוכן לקחת חלק בהדרכה, זה ממש לא משנה, כי עדיף אחד שידבר מולם את השפה מאשר אף אחד. במה עוד נתקלתם בנושא גירושים? שתפו אותי כאן כדי שאני אעשה לכם סרטונים בנושא, ובואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים.